תעפף, תעשה שלום. סע, סע, לא לעצור, לא לעצור, לא לעצור, לא לעצור, לא לעצור, יפה, לא לעצור, מי שעוצר פה אני הורג אותו, תיסו. לא לעצור. בדיוק, במכה. לא לעצור. יאללה, יאללה, אני רוצה לראות ניפוף ולא לעצור. רוני, לא לעצור. נו, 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 לא לעצור. יפה. לא לעצור, לא לעצור. אבי, אני רוצה אותך על גלגל אחד, בבקשה. או, יפה. תפסנו אותך. אתה לא עושה לי ווילי?